ואסי, דיברנו על קריית שמונה. כן, קדימה. והנה יש לנו עכשיו איתנו את דורון שנפר, דובר העירייה, האיש החזק בקריית שמונה בכלל. דורון, מה שלומך? צהריים טובים, גידי ואסי, מה שלומכם? מה שלומך, דורון? שלומי טוב, שלומי אצטדיון קצת פחות, שנה כמעט אחרי המלחמה, האצטדיון עדיין לא שוקם. אני יכול לפחות לפסר שהיום קיבלנו את הדוח של פרופסור מתי עדן מהטכניון, מומחה בעל שם עולמי, שקובע בצורה מפורשת כי הנזקים שנגרמו לאצטדיון הם כתוצאה ממלחמה, ולא כמו שאחרים טענו, שזה תוצאה מהתיישנות, ולפני המלחמה... מה שמו של הפרופסור? מתי עדן. מתי עדן. זאת אומרת שלא יחרטטו ולא יספרו לכם סיפורים שבגלל רעידות אדמה וכל מיני... השבר הסורי-אפריקאי וכל הדברים. הוא כותב מדובר כתוצאה מעדף של טילים, מעל 10 טילים נפלו בסמוך ובקרבת האצטדיון, גם בתוך האצטדיון. רעידת אדמה שהייתה בלבנון כתוצאה מפיצוץ מנהרה גדולה, שגם נזק לאצטדיון. טנקים שהיו סביב האצטדיון. האצטדיון היה למעשה בסיס צבאי ולא אצטדיון. אז מה מצפים? שהוא ימשיך להיות כמו שהוא היה לפני 7 באוקטובר? אבל אתם יודעים, זה דיון עקר על כסף. מדינת ישראל צריכה לקבל החלטה אם היא רוצה ליישב את התושבים של קריית שמונה בחבל ארץ צפוני זה, לומר, אנחנו מקימים אצטדיון בקריית שמונה, לא משנה מה, לא משנה איך, לתושבי קריית שמונה והצפון מגיע שיהיה אצטדיון. אם לא רוצים שיהיה אצטדיון, אז יש אמון תירוצים. מה המצב הנוכחי שלו? אפשר לשקם בכלל את האצטדיון הנוכחי, דורון? תראה, כנראה שכן, אבל בכל מקרה, גם אם מדובר בשיקום, אני לא רוצה שתתפסו אותי במספרים, מדובר בלפחות בין 40 ל-50 מיליון שקל, ועוד לפני שהכנסתי לעובי הקורה. כלומר, אלה הסכומים... זאת אומרת, זה ייגמר ב-70. כן, אז אלה הסכומים, ובטח לא כ8 מיליון שקלים שמס רכוש הקצה. זה בדיחה, אסי, מה זה מס רכוש? כולם מבינים שצריכים להכניס את היד עמוק לכיס, אבל מעבר לכיס ומעבר לכסף, יש פה עניין ערכי. האם בכלל רוצים שיהיו חיים בקריית שמונה? אז את המיון סגרו לנו לפני כמה שנים, לא פתחו. אז רוצים גם את המקור התרבות הגדול שיש לנו בליגת העל, לסגור אותו? זה מה שרוצים? אני מקווה מאוד שהמדינה לא מאבדת את הצפון, תרתי משמע. כי קריית שמונה זה דבר חשוב מאוד לכולנו, זו עיר חשובה מאוד לכולנו. למה אנחנו צריכים לבקש? למה צריכים להתחנן? לא צריך, צריכים לבוא ולסדר את כל מה שקרה, את כל הבעיות, לסדר את הכל כדי שיבואו עוד כדורגל לקריית שמונה, וגם אם זה זמני אז להקים 2 עצים מסביב, ולנסות להגדיל את האצטדיון הזה בדרכים כאלה ואחרות. יש תקנה, אין תקנה, זה לא מעניין. תביאו את הכסף, תחזירו את הקהל לקריית שמונה, מנהלת מוכנה להתגמש, כולם מוכנים להתגמש, תביאו את הכסף. האצטדיון הזה נפגע, אין בעיה, תשפצו אותו. בזמן השיפוצים, תחזירו את המשחקים, שימו 2 עצים זמניים, ויאללה, קדימה, בואו נחזור לשחק כדורגל. חבל מאוד שזה המצב שם. מבחינת הבטיחות, כי אנחנו יודעים שהיציע הוא שם במצב רעוע, כאילו אפשר לחזור, כמה זמן זה השיפוץ, נגיד, אם נתחיל את העבודות היום, אולי נחזור למשחק האחרון של העונה הזאת, או המשחק הראשון של העונה הבאה. אם נתחיל היום. אז זה לא יקרה. העונה זה לא יקרה, בוודאות. ככל הנראה, אני לא רוצה... הרי דורון, אנחנו יודעים כמה זמן עד שיגייסו את הכסף. מכרזים, עניינים, כן. אנחנו מחר והשבוע יש לנו סיור באצטדיון עם עוד ישיבה. עד סוף השבוע נקבל תשובות לכל השאלות, ונצטרך לקבל החלטות קשות או קלות, תלוי במה שמסר לנו. אתה וראש העיר, מה הנטייה שלכם? אנחנו רוצים לשמוע, ראש העיר רוצה להחזיר את המשחקים כמה שיותר מהר, ראש העיר רוצה להחזיר את תושבי קריית שמונה, את האוהדים, לאצטדיון ראוי, זה לא אצטדיון של 6 באוקטובר, זה לא אצטדיון ראוי, זה לא קשר למלחמה. ברור. קרה מה שקרה, האצטדיון הזה נפגע, מדינת ישראל צריכה להגיד, חבר'ה, הבנו את האירוע הוא שלנו, יהיה לכם אצטדיון חדש, תודה רבה. לא מבין מה הבעיה בכלל. תגיד, אסי, אני יכול להגיד לך שאם יחליטו על שיפוץ כללי, זה ייקח כמה שנים, לפחות 2 נכון דורון? ואז אני לא רואה את איזי שירצקי כבר נהיה... אני לא מדבר על 2. אם יעבדו איתנו כתף אל כתף, יד אל יד, אפשר לסיים את העונה הזאת, כלומר לסיים את הכל, בתחילת העונה הבאה, אולי אפילו את המשחק האחרון של העונה הזאת, להתחיל באצטדיון המשוגע. מקווה מאוד שזה מה שיקרה. מי צריך לממן את הכסף כעת, עכשיו את ה-70-80 מיליון? מדינת ישראל. קריית שמונה היא לא חברה פרטית של אף אחד. איזה משרדים? קריית שמונה, יש משרד הספורט, יש משרד האוצר, יש משרד הפנים, חברים. הייתם בפגישה ביום חמישי במשרד הספורט? אנחנו בכמה פגישות, אני אומר לך השבוע,
נקבל תשובות לכל הפגישות ולכל זאת אומרת, זה שבוע דרמטי בעתידה של קבוצת הכדורגל של עירוני קריית שמונה. תתקשרו אליי בסוף השבוע ויהיו תשובות ברורות. אני מקווה מאוד, אסי, שכל הגורמים יתעוררו. תגיד, השר אלקין כבר ביקר באצטדיון שלכם, שהוא ממונה על כל מנהלת הצפון וכל כן, הוא ביקר, הוא מבקר. יפה, כל הכבוד. כבר התקדמות. כבר התקדמות, כי אז דיברנו לא פעם. כי אז בזמנו דיברנו שהוא לא מצא את הדרך. אני שמח שהוא מצא. ומה הוא אומר מבחינת תקציבים? הוא מנסה לעזור, אבל חבר'ה, אנחנו כבר לא רוצים לשמוע הבטחות, אנחנו רוצים לשמוע... תכלס. אסי, הם צודקים, מדינת ישראל צריכה להתגייס ולפתור את הדבר הזה. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי... אבל דורון, כמה אתם חושבים שאתם משלמים, ממשיכים לשלם את המחיר? שאביחי שטרן, ראש העיר, לא רץ... לא קשור. יש פה תושבים, ראש העיר עושה את המאמצים הכבירים, עם כל הכבוד, יש פה תושבים שצריך לטפל בהם, ולא עושים משחקים קטנים פוליטיים. זה לא העניין. אוקיי. ישראל צריכה להשקיע והיא תשקיע. תודה לך, דורון. אנחנו נמשיך ונעקוב כאמור.